מי זה, תומאס? אני, אבל הוא יצטרך קצת עזרה, כי הוא קצת כבד עם שתי הקרונות. תעזור לו. תעזור לו. כי זה שתי קרונות, זה כבד מאוד, מאמי. תעזור לו. עוד, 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 עוד. שמור עליו עד שהוא הולך את ה... וואו. אני חיוך. תומאס, איפה הקרונות שלך? אני הולך לקחת אותם. רני, אז תזיז את הקרונות, מהר. רגע, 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 ומה עם פרסי? פרסי עובד? פרסי, הוא מעמיס את הסכין? רני, פרסי מעמיס את הסכין? בתחנת העבודה? אני, אתה יכול להראות לי את פרסי? איך הוא עובד? תקבל את תומאס ותראה לי את פרסי רגע. אתה שם לו סלע, ואז פרצי יוצא לעבודה, והסלע, וופ, מתגלגל אל תוך התחנה. יוצא, אתה צריך לפתוח לו את הדלת. בדיוק. כן חבר'ה, זאת, זה האיסודור של תומאס ושל רני כמובן. רני הקים את רכבת ישראל. רני, אתה יכול להראות לנו אולי את אמילי עוברת את ההר? אמילי. אמילי עוברת את ההר. אמילי. תומאס לא יכול לנסוע, הקרונות מפריעים לו. בחרת את הנרי, אח של פרסי. בוא נראה. הנרי עולה, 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 ועובר את ההר. איזה יופי. רני, כל הכבוד. רגע, אבל בזמן ש... נכון, תומאס הכי חזק, תומאס של סבתא סמדר, אבל בזמן שהנרי עובר את ההר, מה עם פרסי? פרסי עובד? וואו. בוא, אני רוצה לראות. אני רוצה שתראה לי איך הוא עובד. אתה מניח לו, מה אתה מניח לו בתחנת העבודה? אתה מניח לו סק, אבל ככה לא שמים את... כן, ככה, ככה, צודק. תמשיך חיים שלי. אני מאלוף, הוא יודע הכל. רני, אני הבנתי למה זה לא. עכשיו זה יעשה. כן, בדיוק. עכשיו תשים את על פרסי. תעצור אותו. יפה, תניח לו סק.
לאט לאט. שימו לב. השק מחכה. כל הכבוד לנו. זאת תחנת העבודה. ומה יש לנו עוד? יש לנו את תומס הקטן שרוצה לנסוע אל התחנה של הדלק. הוא רוצה לתדלק. זה של החומרים. זה של החומר, נכון. ככה. הוא מתדלק. וממשיך. אבל מה? הוא עוצר כדי לקחת חומר עם המנוף. נכון? הוא רוצה לקחת את הסירה ולהביא אותה לפרסי הקטן. אנחנו יכולים עם המנוף להרים ולהרים ולהרים, והסירה יוצאת היא נופלת כי היא כבדה, אבל היא יוצאת מפה ככה. זה למטה. הנה, הנה. עכשיו זה יעבוד. ככה. ככה. הופ. הנה הסירה. אתה יכול להמשיך, תומס. והוא מגיע אל הגשר הגדול, איפה שהנרי נמצא. חוצה את ההר. הנה התחנה של העיר, והוא עולה לאט לאט. לאט לאט מטפס בבטחה, וכשהוא מגיע אל הסוף הוא מוכן לחסות את ההר. פרסי, הסירה שלך הגיעה. הוא יכול לעצור פה בתחנה ולחכות לפרסי הקטן. הנה פרסי הקטן, והנה הקרון שלו. פרסי ייקח את הקרון ואת הסירה יעמיס. טדאם. תודה רבה תומס. אתה יכול לחזור לבקר את החברים שלך עם פרסי. אני חוזר. תומס עצר רגע אחד להגיד שלום בתחנה, והוא ממשיך הלאה. כאן הוא יכול לעצור כדי לתדלק. הוא מתדלק. זה של החומר. נכון, הוא מתדלק חומר שנקרא דלק. והוא יכול להמשיך. ואז הוא מגיע אל תחנת העבודה של פרסי. אבל רני שחרר את פרסי מוקדם מדי. לא נורא. פרסי דחף אותו. וואו. השק. וביחד הם נסעו להם בתחנה. בינתיים ג'יימס התגעגע הביתה ורצה לחזור, אז הוא החליט שהוא רוצה לתדלק ועצר כדי לקחת חומר. איפה הקרון שלי? שאל ג'יימס. הנה הקרון שלך, אמר המנוף, אני אביא לך אותו. יפה מאוד. כולם לחגור את הקרון. לחגור לו את הקרון בתחנה. והוא מוכן לצאת אל הדרך. אבא. הנה הוא מוכן. אז קדימה, הגיע הזמן שגם תומס יחזור. בינתיים, הנרי... כן? אז תשלח אותו הביתה. ג'יימס רוצה לעבור את הגשר ולחזור הביתה. יפה מאוד. יפה מאוד ג'יימס, והגעת. כל הכבוד. עכשיו תומס הקטן. יפה
יפה מאוד. הנה תומאס, הוא חוזר הביתה. הוא הגיע, הוא רוצה לשחק פה. יפה מאוד, רני. תומאס עולה לו בזהירות ובבטחה אל ההר הגדול, ומגיע, והוא הגיע. כל הכבוד, תומאס. ופרסי מתגעגע לחברים. גם תומאס הגדול רצה להגיע הביתה. פרסי, הגיע הזמן שתחזור הביתה. תומאס הגדול מטפס הכי חזק מכל הקטרים. והוא עבר את הגשר והגיע הביתה. גם פרסי הגיע הביתה. תודה רבה פרסי, שעבדת כל היום והבאת לנו הרבה סלעים שמהם נוכל לבנות כבישים ומסילות. אז ככה, אז בוא נראה מה יש לנו. מה נתחבר אותם? את הקרון של הנרי אליו? אז בוא נראה מה יש לנו, רני. יש לנו את פרסי הקטן, הנרי, אמלי, פרסי הגדול, ג'יימס, תומאס הקטן, תומאס הגדול, וחסר לנו קטר אחד. מי? קטר חזק, הכי ארוך מכולם, וקוראים לו גורדון. והוא גם רצה לחזור הביתה. בוא הביתה, גורדון. גורדון חצה את ההר. את המנהרה, סליחה, נכון, המנהרה. עכשיו הוא עולה אל ההר. גורדון טיפס בזהירות כיאה לקטר גדול ומפואר. הוא טיפס לאט לאט, כי אין לו סוללה, והגיע אל הגשר, וחצה את הגשר. כל הכבוד, גורדון. ברוך הבא. הוא הקטר הכי ארוך. נכון, הוא הקטר באמת הכי ארוך פה. גורדון הוא הקטר הכי גדול, וזה האי סדור של רני. רני, תנופף לשלום לאי סדור. אלינו, תחייך. אתה שמח? קטן. כל הכבוד.